מאחורי המסך, הפודקאסט החרדי הראשון שעוסק בתחום התקשורת והטלוויזיה, אברהם וגיטי וינר, שלום. שלום לאברהם. אברהם? אבל היום הרינני. אברהם. אלא בקר רץ אברהם, לא אבי. אבי. אתה יודע אבל שלא נולדתי בתור אבי. אז מה? נולדתי בתור אלי. באמת? בטח, החלפתי. נולדת בתור אליהו אברהם. כן. קראו לי אלי עד גיל 22 שהתחתנתי, בגלל שלאבא שלה קוראים אליהו, אוקיי. אליהו עזריאל, אז שאלנו את רב חיים, מה לעשות? בדרך כלל רב חיים קניבסקי אומר לא ללכת על השידוכים האלה, אומר, סקונה. אבל אצלנו הוא הפתיע בתשובתו, והוא אמר שהחתן יחליף את השם, לשם השני, ולכן קוראים לי מהחתונה אברהם. זה אחת הסיבות גם, שאני גם טיטולים לא מחליף, כי אני כבר החלפתי שם אחד פעם אחת. זה ההסכמים. כן, אני מקווה שהיא זוכרת עדיין. לא, האמת שממש לא זוכרת כלום, נמחק. טוב, אז זהו, כן. אז אני מסתובב היום לשתי השמות, גם לאלי וגם לאבי, אבל כן, אני כבר 14 שנה. אז אבי, אברהם, מה החלטנו? אבי, כן, אני ב-14 שנים האחרונות, אבי. אבי. אוקיי. אז לצופים ולמאזינים שלנו עכשיו, ספרו לנו קצת עליכם רגע, רקע. טוב, קודם כל, איזה קטע זה להיות בצד הזה? כן, נכון. להיות המרואיין. אנחנו בדרך כלל מראיינים, יש לנו את הפודקאסטים שלנו, ואיזה כיף, זה נורא כיף להיות כאן ולשבת בצד הזה. טוב, נספר קצת על עצמנו. תתחילי את. אני אתחיל. אני אתקן, אם יהיה... עבור עלייך, נראה שזה בסדר. טוב, אז זה אבי, בעלי, אני גיטי, אנחנו נשואים 13 שנה פלוס. לפני כמה שנים טובות, קוראים לזה פרצנו. אנחנו היינו אותו דבר, מאז ותמיד. אנחנו זוג מעניין וצבעוני, וככה קצת שונה בנוף. חברותיה של גיטי, אגב, כבר מהתיכון, אמרו לה, את היית אושייה, לפני שהיה וואטסאפ בכלל. כן. שהחליטו מה זה להיות אושייה. כי תמיד אהבתי לשתף כל דבר, ולספר לכולם, ובכל מקום שהייתי מגיעה, הייתי נהיית כזאת, האמצע שמספרת ומדברת, ואם הייתי רואה משהו יפה באיזה מקום, אז הייתי מביאה את כולם לשם כדי לקנות כאילו, זה משהו באופי שלי. מלכת הכיתה, אבל בקטע טוב. וואלה. וכשלא תמיד, היו תקופות לא פשוטות בילדות שלי, שממש לא הייתי מלכת הכיתה, הייתי אפילו הדחויה. כן? כן, מה היה לנו פודקאסט שלהם על זה? תראה איך אתה שוכח. אז אני גם אשכח את הטיטולים, בשנייה אני אשכח את זה. לא דחויה בדיברנו? כן, שהיה תקופות בילדות שלי, כשהייתי מאוד שמנה ומאוד נחיתית בבית, אבל גם בחברות לא תמיד היה קל. לא, דיברת על חברות. כי כן, הייתה איזושהי נחיתות. טוב, זה נושא בפני עצמו. לא לשם כך התכנסנו. אם אני מפריע, אני כן, שכחנו, ייקח לנו הזמן המעברים. לעשות לכם את הסוויץ' הזה. אנחנו רגילים לדבר על זה עם זה, too much. אז תסתכלו אליי. כן. בקיצור, אז כאילו מבחינתי, האפשרות הזאת של לעשות את זה בצורה טכנולוגית, של לדבר עם אנשים רק דרך המצלמה, הייתה מאוד טבעית. זה מאוד טבעי לי לדבר, לדבר לאנשים, מאוד טבעי לי להיות בפרונט. אז מה היית עושה לפני שהיה וואטסאפ? אז זה מה שדיברנו על זה פעם, שהרגשתי כלואה. כי מי שיש לו איזשהו משהו בפנים, בפנוך הזה שרוצה... לפרוט. אז בשבילי זה איזשהו קדמה שמבורכת. רגע, נגיד לפני 6-7 שנים, לפני שהיה וואטסאפ. גיטי וינר, מה עושה? אני ניהלתי... עסקתי בניהול, ניהלתי את כל מערך השיווק של לימודי רפואה משלימה במכללת שלם, 10 שנים עבדתי בזה, ומשם ביום שזה נסגר, בקורונה נסגר, קיבלתי טלפון מרדיו קול ברמה, ממש עניין של, לא היה לי אפילו זמן להקל שאני בכלל מחפשת משהו, כי... לא היה לנו חל"ת. נהניתי מהחל"ת, רגע, אמרו לי, תקבלי כסף, תהיי בבית, אמרתי, וואלה, חלום, אני בחיים לא עשיתי את זה, בחיים לא הייתי בבית, תמיד עבדתי. ואז היא ישבה בבית והסתכלה, ולא יכולה לראות אותי יושב על הספה, אמרנו, אישה אסור לה להיות בבית. אז קיבלתי טלפון מרדיו קול ברמה, שמענו את השם שלך, הכי ככה בעולם. שוב, אין ככה, כל הקדוש ברוך הוא מסובב לנו, אבל שוב, אנחנו מדברים איתך, ואתה בעצם יש לך בית ספר לתקשורת, ואנחנו יודעים שבאמת לעסוק בתקשורת, בכל מה שקשור לזה, זה לא ככה. אני היום בדיעבד, כשנכנסתי לרדיו, אתה זוכר אותי, איבדתי ידיים ורגליים. זה כאילו, זה עולם כל כך גדול, וכל כך הרבה הייתי צריכה ללמוד בדרך. בוא נאמר, אם היית מגיעה לבית ספר של טלנט לפני, בדיוק. ודיברנו על זה בלי קשר. כן. זה כאילו, זה מאוד קשה להיכנס לעולם התקשורת, בלי להכיר אותו קודם, כי זה עולם. זה עולם שלם, גדול, המון תפקידים, המון מושגים. אז בעצם את מגיעה לכל ברמה, ומה קורה בתור מה? והם מאמינים בכישרון שלי, נטו. כל השאר זה ידע שהייתי צריכה לצבור. עכשיו, הוא יודע, הייתי יושבת שעות על שעות אחרי צהריים עם מחברות, ועם גוגל, ומבינה, אמרו לי אייטם, מה זה אייטם? אני זוכר את זה. אתה זוכר? מה זה אייטם? הם דיברו על זה בצורה כך ברורה, בישיבות צוות, מושגים שהיה לי מושג. וזה לא יוציא אותך, מה, אני אחפש אייטם, מה זה? כן, כמה פעמים אמרתי לך, אני פורשת, אני לא מבינה ברדיו, אני לא מבינה בתקשורת. הזקתי אותו ממש בכוח. הוא כל הזמן היה צריך להגיד לי,
תאספי את עצמך, הכל טוב, לאט לאט. אז זה מה שאני אומרת, שחיידק התקשורת הוא חיידק שיש אותו להרבה מאוד אנשים. וזה חיידק מהמם, כי אפשר לנתב אותו למקומות מאוד חיוביים. אפילו שזה במגזר שלנו, ותכף נדבר על זה בדיוק. אבל כשאתה כן מכיר ויודע ולומד, הרבה יותר קל לך. אני הייתי צריכה ללמוד את זה. אני כמה שנים, כאילו עבדתי שם, אני חושבת שעבדתי שם 4 שנים כמעט, רק לקראת הסוף, כשכבר באתי לעזוב, כי היה לי את המדיה שלי, אמרתי, אבי, עכשיו אני כבר מבינה תקשורת. כאילו, זה לוקח לי יותר מדי זמן. זה לוקח זמן. כן. אני לא יודע אם יותר מדי זמן, כי תקשורת... בלמידה עצמית, זה לוקח מלא זמן. כן. נכון. כן. אבל זה מרתק. זה עולם מרתק. ושם, ברד, אני חושבת שהתעצמה בי ההבנה שאני מאוד אוהבת את העולם הזה של כל עולם התקשורת וההשפעה. תמיד רצית לשתף, זה תמיד רצית. בדיוק, עולם השיתוף, עולם ההשפעה. וברוך השם, אלי, שואלים אותי היום מה הטכניקות, מה זה, אני חושבת שבאמת... כאילו, הקדוש ברוך הוא לקח אותי ככה, ואמרתי, תקשיבי, זה המקום שלך, להשפיע על נשים, ואני מדגישה על נשים, כי בעצם הוואטסאפ זו המדיה המרכזית שלי, צופות ביום מעל 15,000 נשים מדי יום, ואנחנו בודקים, כאילו, שולחים לי הודעה, אז אני משתדלת לשאול, רק בוואטסאפ, יש לי עוד מדיות, וזאת השפעה מדהימה, שאני מרגישה שליחה כל יום, וזה נשמע מאוד מוזר, כי היא עושה גם פרסומות, והיא עושה את זה, אל תקראי לי שליחה. אבל כן, אני גורמת אנשים לשמוח, לחייך, להוציא את הראש מכל מיני מחשבות ומצוקות, וזה הודעות שאני מקבלת על בסיס יומי, אז מבחינתי כן, אני עושה דבר נכון. אז מה ההגדרה, מה הטייטל שלך היום? אני לא אוהבת להגיד משפיענית, כי כאילו מי שמח? משפיען זה גם מפחיד, האחריות. בסדר, גם מבחינתי, בן אדם שיש לו באמת רב גדול עם יכולות, הוא משפיע מבחינתי, אני אישה פשוטה. אבל אני כן יכולה להגיד שאני מצליחה לגרום לנשים תפיסה מסוימת, שמחה, אנרגיה טובה, מבחינתי אני את שלי עשית. אז ברבים הסיפורים, אגב, שהיא מעבר למסך, דברים שהיא לא יכולה לשתף, שגיתי, ובאמת, אנשים לא יודעים את זה, אנחנו יכולים לקבל טלפונים ב-2-3 בלילה מעוקבות, עם שאלות אישיות מאוד, וזוגיות, לא שאנחנו יועצים חיי זה, אבל לפעמים זה קצת too much, אתה ראית את השאלה של אתמול. נכון. זה באמת too much, 2 בלילה לקבל הודעה. לא רק זה, אופי השאלה, כן, כן. מה, אתם לא יודעת, זה לפעמים זה טלפון. היא ראתה אותי במחובר. נו, אז מה? והייתה לה סיטואציה עם בעלה מאוד לא פשוטה, והיא אמרה, אוקיי, למי אני מדברת ב2 בלילה? אז היא ראתה גיטי ויינר מחוברת. אז היא אמרה, וואלה, בשמיים, אז אני אשלח לה הודעה אם אפשר לדבר איתה, היא שלחה לי הודעה אם אפשר לדבר איתי. הרמתי את הטלפון, היה לנו שיחה של חצי שעה, היא חפתה איזושהי סיטואציה מאוד פשוטה עם בעלה, והיא רצה שמישהו יגיד לה מה עושים, אם לצאת מהבית, או לנסות לפתור את זה. ואני כן הרגעתי אותה ואמרתי שסיטואציה הגיונית, ועדיין יכולה להישאר בבית והכל בסדר, והיא שלחה לי הודעה אחרי כמה שבועות שהיא מודה לי על מה שהיה. אבל רגע, אבל אם אני עושה זום אאוט, איך את מרגישה ב2 בלילה ש... רגע, יש לך את המשפחה, החיים שלך, 3 ילדים? אז הוא היה ער, ואמרתי, אבי, זה בסדר? הוא אומר לי, בטח. כאילו, זה הכל. התפקיד הוא מחייב. אין בדיוק באתי לדבר על פה, התפקיד הזה. הקדוש ברוך הוא, כמו שהיא אומרת, באמת הוביל אותנו, באמת, גיטי זה סיפור סינדרלה. היא במשך 1.5 שנה, כמעט 2 היא הגיעה מ-200 עוקבים למספר הכי גדול היום בוואטסאפ, מבחינת שתכף נדבר ונסביר אפילו לצופים שלנו, שהם אפילו לא דתיים, שאפילו לא מבינים עד היום מה זה הדבר הזה, אבל אני רגע חייב להתעכב על הדבר הזה. תמיר סטיינמן מספר שב7 באוקטובר, הם קוראים לזה השבת השחורה, אבל אנחנו לא אומרים השבת השחורה, כי שבת היא לא יכולה להיות שחורה. והוא אומר שפנו אליו כל כך הרבה אנשים, הוא לא יכול לעזור. ואני רגע נכנס לנעליים שלך, כאילו אני אומר, אתה משרת ציבור, אתה פתאום הופך להיות דמות, שאנשים בעצם רוצים לשמוע ממך, רוצים רגע להבין מי אתה. מה אתה אומר על זה, מה אתה אומר על זה, מה דעתך, כל דבר. אז הנה, זה בדיוק המקום יפה ששאלת, כאילו, איך הסיטואציה, וישר הסתכלתי עליו, כי בסוף זה לא שלי, זה שלנו. אני לא יכולה שמשהו מסוים, גם אם זה נחשב היום עבודה גם, יבוא על חשבון משפחה וילדים. אז אם אתה אומר 2 בלילה, בדרך כלל זה זמן שאו אישה ישנה, או נמצאת עם בעלה, עם הילדים, לא משנה מה. אז זה חייב מאוד לקחת את ה... אתה ראית, ישר להסתכל עליו ושואל, כי מה אתה אומר על זה? כי כל דבר אני שואלת אותו מה הוא אומר ואיך הוא מרגיש עם זה, כדי שלא יהיה מצב, כבר היו סיפורים במדיה שאנשים עפו קדימה, וזה בא על חשבון... זוגיות, כן. אפשר לומר את זה, אבל כן. אז צריך מאוד להיזהר במקום הזה. בכלל, בכללי, כל עולם התקשורת, אתה יוצא החוצה, ואתה צריך לדעת לשמור על הגבולות, אם זה מבחינה דתית, אם זה מבחינה משפחתית, אם זה מבחינה ערכית, הכל. אז זה מה שצריך לשים עליו דגש. ורגע, זה הטייטל שלך כמשפיענית, מה הטייטל שלך? אני כמו הנסיך צ'ארלס, אני עומד צעד אחד מאחוריה, ותופס אותה שלא תיפול. אבי יש לו את העיסוק שלו בפני עצמו, זה לא קשור, אבל ברור שבשנים האחרונות, הוא נכנס יותר חזק לעיסוק שלי גם. חייבים בזה עבודת צוות, חייבים בזה הרבה עבודה, בוא נתחיל בזה. אז בגלל שהוא עצמאי, זה הרבה יותר קל ופשוט, כי אני יכולה להגיד לו, תקשיב, דוגמה בתקופה של ערב פסח, הוא מוריד הילוך בעבודה שלו, והוא אומר, אוקיי, אני הרבה יותר איתך, כי זו תקופה שאת פול טיים ג'וב. אבל ברור שזה חייב ב2, לבוא ב2, והנה, יש לנו דברים שאנחנו עושים ממש משותף, הפודקאסים שלנו שמשודרים ברשת הם משותפים, הסרטונים הפרסומיים שלנו הם משותפים. אני כותב ומביים בעצם. וזה חלק אנשים קוראים לזה הצהוב שלכם,
שאנחנו זוגיים במדיה הזאת, שרוב המגזר החרדי פחות מראה את הזוגיות, פחות ידבר זוגיות מריבות. לקחנו את הסיכון בשביל שיהיה לאנשים כיף. נכון. היא אומרת שזה לא נכון. איזה סיכון? לא, אבל אנחנו שלמים מה שאנחנו עושים. ברור שאנחנו מראים דברים שהם לא פשוטים להראות אותם. אני יכולה לדבר על כעסים שהיו לנו, יש לנו פודקאסט שמדבר על זה שאפילו יום אחד הוא טרק את הדלת ויצא מהבית, או אני כל זוכרת מי היה בפודקאסט הזה. דברים שלו, ודווקא משם אני מקבלת עוד יותר כוח, כי אנשים מרגישים לא בסדר שיש להם איזשהם בעיות וקשיים, כי מי ידבר על זה? מי יגיד שזה נורמלי? מפשיטים את הסיטואציה שלהם יום, דברים שקורים בעצם לכל הזוגות, ומדברים על זה. ומדברים על זה, ובאמת, במסגרת הפודקאסטים שאנחנו עושים, אנחנו מקבלים המון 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 תגובות, מערב פסח האחרון, דיברנו על מריבות במשפחה, ובאמת, היה 10-15, אני לא מגזים, משפחות שבעצם התאחדו בזכות הפודקאסט הזה. מריבות משפחה, הכוונה לא זוגיות. לא זוגיות, אלא חמה, קלה, כל הדברים האלה. קצרים, במשפחות, ודיברנו על זה בפודקאסט שלהם, וראינו שזה מטורף, כאילו קיבלנו תגובות על אנשים שלא נתק של שנים, ושמעו את זה, וזה פשוט נתן להם פוש לעשות משהו. אגב, הפודקאסט הזה משודר בערוץ 13. נכון, כל שלישי בחצות. איך זה ככה שפודקאסט שלכם משודר בטלוויזיה? הנה עוד משהו שאני לא יזמתי את זה, אני לא מחפשת להגיע לשם, סליחה שאני לא חלילה מזלזלת באף מדיה, אבל זאת לא מדיות שאני שואלת. לדוגמה, לאח הגדול אמרנו לא. חד משמעית, כן. בנו וישבו לי כאן, ומי לא הבנו אליי. אבל זה באמת מעניין, כי דווקא אתם זוג צהוב, למה לא? מה הבעיה? בייבי בום, מה חסר? יש כל כך הרבה סיבות למה לא, אבל אנחנו לא מחפשים לפרוץ למגזר, כאילו אנחנו לא... אנחנו מדברים למגזר שלנו. אני מדברת בשפה שלי, אני מדברת בצורה שמורה יותר, אני מאוד שומרת גם על האג'נדות הדתיות שלי, אז יש דברים שהם קצת סותרים, ומבחינתי לא. בלי בכלל זה, גם אם זה יעורר, יביא עוקבים ויביא זה, ריאליטי לא. שום ריאליטי. איקס, ריאליטי לא. אנחנו עושים ריאליטי ביום יום. לכל מה שרק אפשר. באמת. כי אתם עורכים ומפיקים את התוכן שלכם. אנחנו הריאליטי של עצמנו. אנחנו לא מחפשים. אלפי נשים מעורבות. כשרשת פנו, לקח לי זמן להסכים לדבר, לרעיון הזה. אני לא מחפשת טלוויזיה, זה מוזר, כי בדרך כלל מי שעושה כאיש צהוב וזה, אז יאללה עוד משהו. אמרת גם שאת מאוד אוהבת את המסך ולהשפיע ולדבר. נכון, אבל הנה, אז פה יש את הגבולות המסוימים שאני לא רוצה, לא מחפשת להיות שם. כי זה הגבול מהמקום הדתי? גם? אולי גם אפילו קצת מהמקום הסטיגמטי, של מה יגידו. אני לא מחפשת להיות טלוויזיה, אבל לא מחפשת... אבל גם על משפעניות, אנחנו חושבים במגזר החרדי שיש כאלה שיגידו דברים. נכון. אני בטוח ששמעת. אז זה מאוד מפתיע, וכל שואלים אותי את זה, כמה ביקורת את מקבלת? כמה ביקורת? הוא רואה את הוואטסאפ שלי. גיטי כמעט ולא... יאללה, תהיה הדובר עכשיו. אני הדובר. תהיה הדובר, קודם כל, בבקשה. גיטי באמת זוכה לחיבוק אדיר. באמת, יש לה אישיות מדהימה, אבל לא בגלל שנשוי ל-14 שנה. באמת, חזור שוב. עכשיו, הביקורת, מה שנתקלנו בעצם בבעיה, זה היה דווקא לפני, אבל הדבר יצא מזה דווקא טוב בסוף, אז לכן אני אתמקד על זה. כשהתחילה המלחמה, היא נתנה איזה משפט בסטטוס שמדברת, לא במסגרת פודקאסט או משהו שם, שהיא העלתה, וזה היה נשמע כמו שהיא משווה בין אמהות של חיילים, בנשים של חיילים לנשות אברכים. לנשות חיילים לנשות של אברכים. וקיבלתי מבול מפחיד. בוא תגידי בגדול... זה לא הגיע מאיתנו, זה הגיע מבחוץ. זהו, זה לא מעמיד כמובן. מה שקרה בעצם זה שהיא אמרה שכביכול בימים כאלה כמובן, נשות המגויסים והכל, ויש אנחנו יודעים, זה באמת מגיש לי, גידי את הפינה, כבר נרחיב על זה, אבל היה נשמע כאילו שהיא אומרת שגם בימים אלו, נשות האברכים חוזרים יותר מאוחר, כי הם לוקחים על עצמם יותר... יש נשות אברכים מסוימות, כי לא ניכנס לזה שוב. שורה תחתונה... לא בהשוואה בגרם, כי אין מה להשוות. אין מה להשוות, כן. והיה מי שהבין שהשוויתי. קודם כל לקחו את הסרטון הזה, והביאו אותו לטיק-טוק, וזה צבר שם על איזה 300,000 צפיות, משהו זה, והיא קיבלה משהו שלא התרגלנו לזה בחיים. פתאום פעם ראשונה, שמעתי להביא, וואו, אני מבינה מה זה לקבל ביקורת. אני לא הייתי שם אף פעם. זה לא לקבל ביקורת, זה להרגיש פתאום את הצד השני של הכוח של העולם התקשורת. בדיוק. פתאום אתה מבין שלכל דבר יש יכולות לפרוץ מפחד אלוקים ולהגיע לכל מיני מקומות, וקיבלתי דשים מכל מיני מקומות הזיה. אבל נגיד, גם ירידות אישיות, גם בתוך האינסטגרם וזה, אבל פה הנקודה. פנה אליה איזה, באינסטגרם, כתב לה ממש מגילת נאצה, בעלך אברך משתמט, אז כתב את כל הזה, אז קודם כל היא אמרה לו, בעלי עשה שירות, וחמי הוא נכה צה"ל מיום כיפור, אז זה כבר הוריד את ה... זה עשיתי שירות במשטרה, ואז התחיל שיח, באמת, אחרי כל הזה, הסתפקה אם לענות או לא, בוא ננסה איזה, ואז הוא בעצם שפך את ליבו, שבאמת יש לו בן יחיד, אני חושב, והוא משרת בתוך עזה, ואין לו לא ימים ולא לילות, ומתוך השיח הזה נוצר גם שיח של כבוד הדדי, וההבנה וההכלה באמת לכל האירוע הזה, וגיטי אמר לו, תשמע, תביא לי את השם שלו,
אני אעלה את זה אצלי בפלטפורמה, התפללו עליו, יש לי את האלפי עוקבות שלי, רואים את זה ביחד עם האינסטגרם, זה מגיע לזה 25,000 צפיות ביום. בוא נעשה משהו טוב עם האירוע הזה, באיזה יצא מתוק. והיא העלתה את זה, באותו יום גמרו איזה 8-10 ספרי תהילים. זה היה מדהים לראות את זה, בשבילו. אמרת לו, תראה כמה נשים עצרו את היום כדי להתפלל עבורו. ומאז היא התחילה לעלות, לבקש מעוקבות בעצם, ואז פתאום נחשפנו גם לקהל המגוון שצופה בה. כי אנחנו הרי בתוך החרדים אנחנו יושבים, בתוך עמי אנוכי יושבת. אז על המגזר הזה אני רוצה רגע לדבר, וכשאתם אומרים המגזר החרדי משם, יש כאלה שכן אומרים שמשפעניות, זה לא דבר חיובי. נכון. אז קודם כל, את הסטיגמות על משפיעניות באופן כללי, אני לא נכנסת אליהם, אוקיי? מי שכן בוחר לצפות, זה שלו. אני מאוד מעריכה אנשים שמחזיקים טלפון מוגן ועדיין לא נחשפים. כשמישהו אומרת לי, וואי, אני לא מכירה אותך, כי אין לי דברים כאלה, אני אומרת לה, וואלה, אני מעריכה שלך. אני ממש מעריכה אותך. קודם כל, אני אומרת לה, את מרוויחה מלא זמן פנוי ביממה, ובטח יש לך יותר זמן בבית גם, וזה בעיניי מבורך. אבל אם כבר כן נחשפתם, וכן יש לכם גישה, אז לפחות תראו דברים מסוימים. כי פלאפון שהוא לא מוגן, חלילה יש לו יכולות הרסניות גם. אז אם היום נפתח איזשהו ערוץ, והוא גם מותאם למגזר שלנו, וגם משתדלים, מי שכן יכול, מי שעושה את זה נכון, להעביר גם ערכים תוך כדי, ולא רק בלה בלה בלה, ורק חיצונים, ורק זה, אז בעיניי יש בזה גם פלוסים מאוד גדולים. אני מעביר את השאלה אליך, גם אותו רעיון. אתה הרי עומד בראש טלנט, שזה בעצם... שאלה מאוד יפה, לגמרי, זה גם אתה עושה את זה הרי. אפשר, בתקשורת אפשר להגיע להרבה רוע ולהרבה טוב. נכון. לך יש בית ספר לתקשורת וטלוויזיה. נכון. למגזר החרדי. נכון. בהפרדה מלאה. מזוקק. אז איך אתה מסביר את זה? זה כאילו עוד הרבה יותר יש לי סטטוס למגזר החרדי. יש לך בית ספר לתקשורת למגזר החרדי. נכון. אז הנה, אז אני מפנה את השאלה אליך. מפנה את השאלה אליי. טוב. כשליחות אגב? קודם כל כן. כי אנחנו כבר רואים שליחות. אתה רואה גם שליחות להנגיש את הדבר הזה כדי להשפיע טוב. קודם כל אני חושב שכרגע המצב בתקשורת שאין כמעט אנשים משפיענים שהם חרדים. נכון. לא העורכים, לא המפיקים, לא הכתבים, לא היוצרים, אין. זה אחוז מינורי, זוכר ינון מגל פרסם, כמה חרדים עובדים בכל התקשורת. שערוץ 14 היה במקום ראשון, כי באמת ערוץ 14 קולט יותר תלמידים אפילו של הבית הספר שלנו. אז קודם כל אגב, נכון, לא רק, התלמידים שלכם נקלטים בעצם בכל גופי התקשורת. יש לנו תלמידים בכל הערוצים, ערוץ 12 כן, ערוץ 12 עכשיו קצת דיונים איתה, אנחנו באמת גם רוצים להכניס לשם תלמידים, אבל קודם כל זה שליחות. למרות המהות כביכול של המקום? תראה, אני אגיד משהו כזה. אין מהות בגלל שכל מקום יש לו כן את ה... הנה סיוון רב מאיר, היא אשת חדשות, היא אישה חרדית, והיא עובדת בערוץ 12, זה ערוץ שעובד בשבת. איך אתם מסבירים את זה? זה גם משהו שמבחינתי, זה עוד שאלה שצריך לשאול. משפיעה בדרכה, כן. נכון. זה בדיוק השאלה שנשאלנו, אמרו לנו, תקשיבו, הפודקאסטים שלכם משודרים ברשת, ואני, יש לי אג'נדה, אני לא עובדת פיתרתי את כל העסקים שמחללי שבת, לא עובדים. מראש השנה זה... עכשיו, זה היה נורא קשה. זה היה נורא קשה, כי מבחינתי זה ויתור על כל המותגים הגדולים שעבדו איתי. מבחינתם גם זה היה סוג של זלזול. ויתרנו על ריטיינרים של שנתיים. שנתיים, חוזים, הכל. כי זאת קבלה שקיבלנו. ואז אמרו לי, רגע, אז איך ברשת כן? אז שוב, רשת הוא לא לקוח שלי, הוא לא מפרנס אותי. זה אחד. לא מתפרנסת מחילול שבת. הוא לוקח מהם. ב', יש פה עוד שופר, שדרכו, בעזרת השם אפשר עוד להשפיע. אז אני מסתכלת על זה בצורה כזאת, וגם עשינו שאלה, וזה בסדר. אז הנה, עניתי גם על השאלה הזאת, ששאלו אותי בודדות, אבל שאלו. אז הנה, אז בדיוק מה שאמרת על סיוון, לצורך הדוגמה. כן, הייתי רוצה, אבל כן, שהשבת, כבוד השבת, ברוך השם, אנחנו מראש השנה, כמובן, כמו שאמרנו, שהפסקנו לעבוד עם עסקים חיילי שבת, לא ראינו... שקל אחד פחות בגלל ההחלטה. לא נפגענו בזה, לא פחות צופות ולא פחות פרנסה, הכל בסדר, ברוך השם, הפוך. אני רואה עוד ברכה ועוד ברכה ועוד ברכה. שבת היא מקור הברכה ולא באמת כניצה. אז בהמשך למה שאמרתם, שליחות... כן, זה מה שמעניין אותי, אנחנו חוזרים אליך. חוזרים אליי, כן, עד כאן כתבנו מהשני. הכתבת לענייני שבת. כתבת לענייני וואטסאפ. יותר נראה לי הגיוני. אז שליחות, אז כן. גם וואטסאפ מחללים שבת, אגב, אפרופו. טוב. גם נכון. בדיוק. נכון, אבל כי זו אפליקציה, לעומת חברה שיש עובדים, שמוציאים משכורות, זה קצת שונה. אז כן, אני פנו אליי חבר'ה חרדים צעירים, אמרו לי, תקשיבו, אנחנו רוצים להיכנס לטלוויזיה. כן, אין לנו אפשרות לעשות את זה. עכשיו, באמת, אם הייתי בא לפני 15 שנה, ואומר, בואו נפרסם בבית ספר לתקשורת, היו סוקלים אותי באבנים. אני בטוח בזה. היום יש יותר פתיחות במגזר החרדי. אני חושב שגם את מרגישה את זה יותר בעוקבות שלך, לא? העולם הוא שונה. הבן שלי אפילו אומר לי את זה. אני אומרת לבן שלי, תגיד לי, מה זה משחקי מחשב? מה רצון? אני הייתי משחקת קלאס. הוא אומר לי, אמא, הדור של היום זה לא הדור של פעם. זה כאילו, זה דברים מתקדמים, ואנחנו צריכים להבין עדיין מאוד את הגבולות, אבל איך אנחנו בכל זאת, עם הקדמה הזאת, מתאימים אותה למגזר שלנו. אז בוא נדבר על הקדמה הזאת. זה בדיוק מה שאתה עושה. נכון, זה גם מה שאני עושה, ואני רגע רוצה לחזור. יש לי פחד שהפה שלי יפה אחורה, רגע. איך יפה אחורה? היה רוח כפרה, מה? לא, אני מרגישה את האוזניות סוחבות לי אותה. זהו, תחתכו בעריכה, כן.
אגב, אני מסתכל עליך או עליה שאנחנו מדברים, תחתוך את זה כמובן בעריכה. יום החיתוכים. אלה, זה בסדר, לא? כן, הכל בסדר גמור, הכל בסדר גמור. או שתבוא ללמוד אצלי בבית ספר. האמת היא שאם הייתי רוצה ללמוד משהו, זה משחק. משחק? זה גם קצת בא בהלימה לעולם התקשורת. אני למדתי משחק לפני שהייתי... האמת היא שאתה גם מלמד משחק, איפשהו לא בתור... לעמוד מול מצלמה, זה לא משחק, נכון. אני למדתי לפני שעזרתי בתשובה. אני משחק לחולה, כאילו, דוגמה. אני צריך בשביל הבית. מעניין אותי לשאול אותך כמה שאלות, ולסגור את השאלה הזו ששאלנו, אבל אתה חושב שכל אחד יכול להיכנס לעולם התקשורת, או צריך קישורים מיוחדים? אני חושב שמי שיש לו... תראה, לא כל אחד יכול להיות שחקן כדורגל. ולא כל אחד יכול להיות טייס. צריך שיהיה לך את הג'וק, שיהיה לך את הכישרון, שיהיה לך את הרצון, שיהיה לך את הווייב. אני ראיתי שתלמידים שלי שבאמת רצו, הם הצליחו. הבאת להם את כל הכלים. הבאתי להם את כל הכלים, והם כמובן התקדמו אחרי זה, והגישו קורות חיים, ונכנסו לעבוד, וגם אנחנו המלצנו, והם עובדים, והיום גם פתחנו איזו קבוצה שהגדנו את כל המחזורים שלנו, כבר 17 מחזורים. אנחנו כמעט 5 שנים. 17, תקשיב, מה זאת אומרת? ואתה נראה צעיר, ותשמע, כזה רקורד עשיר מאחוריך. אתם יודעים בין כמה אני, לא? לא. נו, כמה? זה לא שאלה ששואלים בגיל הזה. לא שואלים. למה? לא משקל ולא גיל. אתה תצחק, אני לפעמים הולך לרופאה וזה, אני צריך לצאת החוצה שהיא נשקלת. אוקיי. למה? בשידוכים כל הזמן. להשאיר איזה סוד, משהו בזוגיות. משהו שהוא לא ידע עליי. וזה נותן לי גם אפשרות להסתיר דברים אחרי רגע. אז אני כן חושב שקודם כל אנחנו נותנים באמת ביטחון. אבל יש לו גם מחזור נשים, מחזור גברים, ונפתחים כמה בשנה לפי הביקוש. נכון. זה יפה, זה בהפרדה מלאה, ממש, אין שום, גם, יש הרי בתי ספר לתקשורת במגזר הכללי, נורא קשה, כי אישה חרדית, זה לא אחר כך, שעובדים אחר כך, זה שונה לחלוטין. לעבוד לעומת ללמוד. בדיוק. ללמוד קודם כל לימודים בהפרדה, אני חושב שזה בעצם גולת הכותרת במגזר החרדי, שהלימודים, יש איזושהי אינטימיות כזאת, משהו משפחתי, משהו, הבנות אצלי בבית ספר, הן יוצאות להפסקה ומדברות ומרחלות, ויש להם ככה את השיח הזה. אם היה שיח עם גברים, בלתי, מה פתאום, זה בלתי אפשרי. אז איך באמת אתה מסביר את זה שאתה יש לך, לקחת את האומץ ופתחת משהו שהוא כאילו הכי לא, הכי אאוט מהמגזר, והכנסת אותו לתוך המגזר? כי קודם כל באמת הבנתי שכבר הגיע הזמן שנעשה שינוי, כמו שאמרת, הילד שלך אמר, עולם מתקדם, עולם אחר, אנחנו בתקופה אחרת, וראיתי באמת שאנחנו מצליחים להשפיע. תלמידים שלנו עובדים בכל הערוצים, בכל מקום, בדסק חדשות, בערוץ 13, בערוץ 14, בכל ברמה, בכל חי, אין גוף תקשורת שתלמידים שלנו לא נמצאים שם. זה הפך להיות מותג. שאנשים גם לא יודעים, כי אנחנו מגיעים רגע הרקע של הרדיו שהייתה בכל ברמה, כמה אנשי צוות יש מאחורי, המון. התעשייה בעצם צריכה כל הזמן אנשים, כל הזמן היה דרושים. כל הזמן, כן, נכון, בדיוק. נכון. כי מאחורי כל שידור... יושבים, באמת... אפילו פה, מאחורי הפודקאסט הזה, יש אנשי עריכה והפקה. נכון. ככה זה. ואנשים לפעמים לא יודעים את זה, ושואלים אותי, מתקשרים אליי, אז רגע, טל, מה יש בבית ספר? כמה תפקידים? מה אני יכול לעשות? המון. אפשר להתפתח המון. אגב, השכר ומתפרנסים גם יפה מכזה דבר. ברור. זה מאוד תלוי איפה אתה עובד, מה הגוף תקשורת, ואם אתה פרילנסר, אם אתה שכיר, ומדרגות שכר. אפשר להתקדם. אפשר להתקדם פה בכל תחום. כי אני חושב, כמו שאמרתי, מי שיש לו את זה, מקבל מאיתנו את הכלים, הוא פורץ. אין סיבה שלא. ולא רק זה, זה בסוף של דבר אחד המקצועות עם הכי הרבה כיף וסיפוק ווייב. זה לא עוד מקצוע לבוא לעבודה, לפתוח מחשב ולהדליק ולחבות בסוף יום. זה משהו שאתה... זה לבוא לתשוקה. אני ואת יכולים להבין את זה, כי יש לנו את ה... גמור, זה משהו אחר. זה עולם אחר לגמרי מכל עולמות העבודה. וכל פעם אמר לי, תקשיבי, בעבודות הקודמות שלי, עבדתי במשרה מאוד מכובדת, קידמו אותי בכל קידום אפשרי, הגעתי כבר לשיא הקידומים במשרות שלי. משכורת בהתאם, זאת אומרת, יכולתי לבוא לבוס שלי להגיד לו, תקשיב, או כן, או שאני עוזבת, אז זה תמיד היה, או כן, כאילו, לוקח בשתי ידיים. כאילו, כל פעם הייתי... אני זה שסחפתי אותה לצאת. לא, אבל אני חייבת להגיד שכל פעם עדיין, אמרתי, אני עדיין לא עושה את מה שאני מספיק. אומרים לי, אבל את עושה הכל, כאילו, את באיזשהו חלום של מלא נשים, את מנהלת, את מתפרנסת, את מחליטה, את עושה... אני אומרת לו, עדיין חסר לי משהו. אז בדרך כלל שיש לו את החיידק הזה, מרגיש כל הזמן שהוא רוצה לעשות משהו, הוא רוצה לעשות עוד משהו, לכבוש עוד איזשהו יעד. ופה, כן, אתה בעצם בא ומקשיב להם את זה. נכון, ואני חושב שזו הזדמנות, גם לפעמים מתקשרים אליי תלמידים, ואני רואה את הספק שלהם, ואני לא מבין. אתה כל כך רצית, עד שרצית, הבאתי לידיך, לא, תקשיב, הלימודים בירושלים לא בבני ברק. נו, אז מה קרה לנסוע מבני ברק לירושלים? מה יקרה? להגשים את החלום, אנשים מגיעים מהצפון, מהדרום, כן, מה קרה? זה סך הכל נסיעה, חצי שעה, ואז אתה מגיע פעם בשבוע. זה לא כזה קשה לראות שאנשים בשביל להגשים חלום קטנים, כן, עושים לעצמם. אני כן שווה לי, לא שווה לי, כן אני אעזוב. כן, יש לנו פעם אחת לחיות. בוא תקשיב את עצמך עד הסוף, תעשה דברים שאתה אוהב באמת. לחיות במשהו שאתה לא אוהב מספיק, או לא בהגשמה מספיק, זה החמצה של החיים בעיניי.
בוא נדבר עוד הפעם על הוואטסאפ, או נחזור לוואטסאפ. איך זה עובד? איך זה הגיע לעולם הזה שיש כבר 15,000 עוקבים, צופים? מה? איך זה? צופות. בעיקר צופות בסטטוס, לא בעיקר... אנחנו מדברים על הוואטסאפ. הוואטסאפ זו המדיה המרכזית. איך זה התחיל במגזר מה זה וואטסאפ? רגע, אולי בוא אתה כאיש תקשורת תסביר לעולם מה זה נקרא בעצם סטטוס בוואטסאפ. סטטוס בוואטסאפ זה בעצם, יש לך איזושהי פובליקה שאתה נכנס ואתה יכול לצפות, כמו שאנשים מעלים סטורי באינסטגרם, אז הם מעלים ככה אותו דבר בוואטסאפ. אבל במגזר הכללי לא מכירים את זה. לא צופים בזה, לאחרונה התחילו קצת יותר. נכנס, חברות הפרסום הגדולות היום עובדות איתי ברמת הפרסום בוואטסאפ. אוסם סאנו כולם, הם כבר היום מודעים למדיה הזאת כמו כל מדיה קיימת. אבל זה לא רק פלטפורמה פרסומית, זה בעצם, זה הלייט נייט של המגזר החרדי, שבעצם שם הוא צורך את כל המדיה. לוח המודעות שלו. לא רק לוח מודעות, גם מידע ותוכן. כן. אז בעצם בוא נגיד ככה, היום אולי מפחיד להגיד את זה, אבל המגזר החרדי, אנטי טלוויזיה, אם היית אומר טלוויזיה במגזר החרדי, כולם, מה פתאום? אולי יום עכשיו הוואטסאפ זה כאילו סוג של טלוויזיה. גם אני לא הייתי מכניס טלוויזיה הביתה, אגב. זהו. אין טלוויזיה בבית, מבחינתי זה איקס... כי זה מוקס, זה לשים את המכשיר טלוויזיה. אבל אם אנחנו צופים בוואטסאפ, זה מסך קטן שמראה לנו טלוויזיה. שמראה לנו טלוויזיה חרדית. חרדית. אוקיי, אז זה שונה. ברור לי, הוא אומר לי, גיטי שעה לא היה שידור. אם שעה לא הייתי בוואטסאפ, לא העליתי משהו, הוא אומר לי, מה קורה לך? את לא מעלה, אני באמת לוקחת אחריות להביא תוכן כל הזמן. וכשהייתה מלחמה, ב7 לאוקטובר, לא הייתי במצב של כלום. רציתי לסגור, כאילו באמת, כולם היו באיזשהו, כל אחד קיבל את ההחלטות שלו, והייתי לו בארץ. לא רציתי כלום, לא רציתי בכלל לעלות שום דבר. הוא אומר לי, גם זאת אחריות שלך, גם כשאת לא בהיי ולא בזה. אני אמרתי, קיבלנו הרבה הודעות מעוקבות, תוציאו אותנו, לא יכולים כבר לראות את השכול, את הסרטונים, את הכאב. כי כולם היו עסוקים בלראות כאב. אז אם את מכניסה אותי לעולם שלך, את קמה בבוקר, מה את חושבת? איך לשתף, מה לייצר, תוכן, איך זה עובד? תראה, היו תקופות שהייתי אומרת לו, אוקיי, אז מה היום? מה יהיה היום? איך אני היום גורמת להם לשמוח, לחייך, ליהנות, להתעניין? כאילו, זה משהו שאתה צריך כביכול לחשוב עליו כל הזמן. היום זה כבר בא לבד. היום זה בא לבד. היום, כן, כי החיים הם מעניינים. כל אחד אם תשים לו מצלמה, יש לו חיים מעניינים. כל אחד בסיטואציה. אבל כמה אפשר? נגיד, אני שואל, כבר שנים יש בטח עוקבות שעוקבות אחרי נכון, שנים. נכון. כל הזמן, מה זה סקרנות, זה הצהוב לדעת. הפוך, ככל שהן עוקבות יותר, אז הן נקשרות יותר. ואז כל זאת, הנה, עכשיו, אמרנו שאני מדבר על זה כל כך, אבל הנה, עכשיו אני שיתפתי את העוקבות שלי שאני ברוך השם בהיריון. מזל טוב. תודה רבה. ככל שהן עוקבות אחרי יותר, הסיטואציה הזו יותר רגשה אותם, ומה קורה, ואיך זה הולך. נשים בחרו, הוצאנו סרטון שפוצץ ברשת, זה 70,000 צפיות רק באינסטגרם שלה. הם שולחות לי הודעות של... איזה הודעות, דמעות. התפללנו עלייך, בכינו בשביל... כאילו, הם באמת... אני מרגישה החברות הכי טובות. עכשיו, זה שלב היה מאוד מוקדם לספר להם את זה, אבל כאילו הם חברות שלי, אני רוצה לשתף אותם, אז כן, אני נהייתי שיתופית, ברמה שלפעמים אני, השם ישמור, אבל בשבת רואה סיטואציה, אני אומרת לו, וואי, הייתי מצלמת את זה ביום חול. אם הייתי יכולה, הייתי מצלמת. אתה כל כך מתרגל. אבל אנחנו כזוג גם שאנחנו מגיעים, אנחנו כל הזמן בעניין של שיתופים, אנחנו חושבים יחד את הסיטואציה, אנחנו יכולים ללכת באירופה, באחד הרחובות, ואז לראות מישהו מנגן בקורדיון, ואז אוטומטית, בוא נעשה איתו, כאילו, אתה חושב כל הזמן. יש לו ראש, הוא עוד יותר ממני, הוא קרימינל בעניין הזה. יש לו ראש שיתופי. רוב הפרסומות שלנו הוא כותב, יש לו כישרונות מטורפים, הוא כותב דברים שאנשים משתגעים, מאיפה הרעיונות, מאיפה הביצועים, מאיפה... אתה רואה, מהכולל. לזה שאמרנו קודם משתמט. רגע, אבל אני לפעמים נכנס, ואני רואה המון סטורי, אני עובר כאילו 24 שעות על הסטורי שלך, אני לא מצליח לעקוב. אז תראה זה כמו כל לוח שידורים, כן, אתה גם רואה הרבה... אז הנה. יש הכל זה נראה לי צריך להוריד. שהוא אומר שהוא עוקב, כי בעצם כל השידור הזה אמרנו שזה נשים עוקבות. לא, הוא עוקב באינסטגרם. אבל אני אקח את המקום שלי. מצד שני, גם יש עומס, כן, הנה, תקופת החגים לצורך העניין. כמות הקווים היא בלתי, באמת להביא, איך אנשים יש להם זמן לראות את כל השנים מעלה? 100 קווים ביום. אני מעלה 100 קווים ביום, כאילו, באמת, איך יש אפשרות. מצד שני, יש אנשים, אפילו פעם כתבה לי מישהי שהיא אלמנה. אומרת לי, אני מגיע הערב, אין לי בעיה לדבר איתו, אין לי זה, הילדים שלי עכשיו בשלב שמגדלים את הילדים, אין להם, בקושי מגיעים לערב, אין להם כוח אפילו לאמא. היא אומרת לי, אני מבחינתי שעה בערב, זה לשבת ולראות את כל הקווים שלך, זה מכניס לי שמחה, ומרגיש לי חיים הביתה. הקווים זה... כל קו זה 30 שניות. כל קו זה 30 שניות. 100 כאלה ביום? 100 כאלה ביום, זה לא כזה הרבה. זה המון. אבל זה לא פרסומות גם. כמה זמן זה לא מצטבר? כמה זמן זה? 10 כפול 30 שניות זה 3 דקות. 3 דקות.
אז 100 כפול זה 30 דקות, חצי שעה. זה חצי שעה שפשוט מחלקת לחצי שעה. יש כאלה שחצי שעה קוראים כתבה בעיתון, 2 כתבות, כמה עמודים בספר, ויש כאלה שרואים סטורי, ואז הן מתעדכנות. והן מצליחות לעקוב, נגיד, לא מפספסות, נגיד, סטורי שהיה ב-2 בצהריים, או עד 8 בערב. לא, יש כאלה שיושבים בערב, ורואים את הכל, יש כאלה רואים תוך כדי. היא אומרת לי, איזה כיף, היום טיילתי איתך ברחובות, היום הייתי איתך בחול, היום היינו בחנויות. מישהי כתבה לה, אנחנו יוצאים זה פעם בחודשיים בערך לחול, אנחנו מביאים את המשפחה החרדית המטיילת, ואנשים, אז אחד כתבה לך בערב וזה, שבעלה שלו, מה עושים בפסח? אני על הספה ביחד עם גיטי בהונגריה. זה מדהים, אבל כל פעם שאנחנו טסים, אומרים לי, איזה כיף, לאן טסים הפעם? איפה אנחנו טסים? איפה אנחנו? מעבירה להם את החוויה של, יש לי כזה, מי שאמרתי כשאני בחיים לא הייתי בחול, אין לי את האפשרות לחלום על זה אפילו, אבל איתך אני כל פעם טסה, אני מרגישה מהרגע שאת עולה למטוס, ואני עולה איתך במדרגות, שאת מצלמת את המדרגות של המטוס. מעבירה את זה גם בצורה משעשעת. אני חובה חול, וזה מדהים להסתכל על זה ככה. יש לעתים בודדות, אם התחלנו לדבר על ביקורת. בודדות, הנה קיבלתי שבוע שעבר ההודעה. והעלינו את ההודעה הזאת. אולי די לשתף את כל התותים של החיים, אנשים רוצים לראות גם מה לא תותים, ומה נדפק, מה לא זוכרת, כאילו כתבה במילים אחרות, תראי לי שרע לך. אני רוצה לראות שרע לך, לא כיף לי. ואז את הסטורי הבוקר שהיא נפלה לרצפה באמת. עשתה לי העין. בתחיים, אבל כאילו יש גם את המקום של אנשים שקשה להם לראות שאנשים נחמד להם, או צוחקים, או מטיילים, ואני כל פעם משתדלת להגיד להם, תקשיבו, אפשר להיות תומכים על האינטליגנציה של העוקבות. כן, אבל אפשר להיות בשתי המקומות. מבינות שכל אנחנו בוחרים מה... כן, אבל אפשר להיות בשתי המקומות שלכם. אפשר כל הזמן להגיד, רע לי, לא טוב לי, אני נדפק בזה. גם לי יש מלא מה להגיד שלא זורם לי, לא הולך לי. אני יכולה כל הזמן לדבר רק על זה, על הדברים שנדפקים לי. זאת שאני מעדיפה להיות הבן אדם הכי חיובי בעולם, ולהגיד, זה טוב לי וזה שמח לי. ועם כל זה שילדים, כל אחד יש לו את הפקלה שלו, אז אני אבוא ויראה מה כן בסדר. איך אמר צ'רלי צ'פלי? לא תראה קשת בענן אם תסתכל למטה. תמיד צריך להסתכל למעלה ועל החיובי ועל האור. אם תראה תמיד שחורות, אז... ואני רוצה לשאול שאלה בכל זאת ישירה. אמרת 15,000 נשים נגיד בוואטסאפ. מה עם הגברים, הילדים שרואים, או שזה רק נשים צופות? אני לפעמים שומעת מנשים, אומרת, אמא, הבת שלי מכורה לך. אני אומרת, תגידת, נו. כאילו, למה את מראה עליו, אחי? תראי לה בגן של דודו, לא יודעת, כאילו, זה לא זה. אז אני לא נכנסת לי, כל אחד שיבחר, זה חינוך שלהם, יש גם כאלו שמראים לילדים שלהם סרטים שיש לי דעות עליהם, יש לי ילדים שמראים להם, כל אחד והחינוך שלה. התוכן שלי ברור שהוא מסונן, ואני כל כך הרבה דברים לפעמים רואה שאפילו... יש לו בקרת איכות מאוד מאוד גבוהה. אפילו אני מסוגלת לראות את זה, חברות שלי, מה לא משמעת להם, אחריות, כאילו, את יכול דברים כאלו, כאילו, קחי אחריות. באמת חייבים לקחת פה אחריות, כי... ברגע אחד אסור לחשוב שאנחנו בעצם לשחרר את הפה כן, יש פה איזושהי פריצה, כמו שאמרת, יש פה פריצת דרך, יש פה פריצת גדר, שכל אחד יכול להיות יוצר תוכן, מי אתה? האם יש לך אסמכתה? האם יש לך אישור מירב? זה הסיבה שהיא גם לא ממליצה על סטטוסים של גברים או אנשים שהיא לא זה, כי פשוט מאוד, ברגע שהיא ממליצה, אנשים אחרים לוקחים את זה כהמלצה שלה, ואז אין לנו אחריות על תכנים אחרים. אני מאוד מפחדת להמליץ, כי מבחינתי להמליץ, זה להגיד למישהו אחר, כל מה שהוא מעלה זה בסדר גמור, ואתה יכול לראות, ואני לא יודעת, גם על עצמי אני עושה כל דבר 10 שיעורי בית, ואיך זה יתקבל אצלה, ואיך היא תראה את זה, ואם מישהו, אני מדברת אפילו על ילדים, אז איך אישה שאין לה ילדים תראה את זה, וכאילו לחשוב איזה קשת רחבה שאנשים צופים בי, ואיך אני לא נוגעת ולא פוגעת באף אחד מהם, שלא, אף אחד לא יוצא מהסטטוס וירגיש רע. קשה מאוד לעשות דבר כזה, גם לא לפגוע, וגם לתוכן מתאים, וגם... הוא יודע, הראש שלי חושב 24/7, לא על איזה תוכן לייצר. אפילו לחופש את הולכת עם המצלמה. נכון. אפילו חופש. אבל זה לא רק על איזה תוכן לייצר ששאלת אותי, שזה פחות מעסיק אותי, כי זה קורה לבד, על איך אני לא פוגעת באף אחד, על איך זה משפיע רק טוב, ועל איך באמת, שאלת אותי 15,000 צופות רק בוואטסאפ, איך כולם ייהנו מזה. וזה לא... זה קשה מאוד, כי כל אחד כשם שפרצופיהם שהם דעותיהם שונות, אז איך מתאימים? אני אספר איזה אנקדוטה מעניינת, ודווקא בזה היא צדקה, למרות שזה כן סרטון שהתפוצץ, אבל קיבלנו על זה על הראש גם. כתבתי תסריט לסרטון שלנו שאנחנו עושים את הרילסים, על לחנות נעליים, ורציתי להכניס איזה משהו מצחיק כזה, אנחנו אוהבים לדבר דברים, גם בפודקאסטים שלנו, אבל בכלל זה דברים שאנשים לא מדברים על זה, אבל בקריצה כזה, היא מגיעה בעצם הנעליים החדשות, ואני אומר לה, אוי, זה כמו של גברת שפירוביץ. ואז היא אומרת לי, איך אתה יודע איך הנעליים של גברת שפירוביץ? ואז אני אומר לה, זה לא אני, זה המשקפיים. עכשיו, היא מאוד נבהלה מזה. היא אומרת לי, לא, אני לא אוהבת את זה, תוריד. ואני אמרתי לה, אבל אנחנו צריכים להביא לה, אני חייב את הצעות, אני חייב את זה. אז הוא כן אוהב את הנגיעה עצובה. והעלינו את זה. הדברים שהם על הגבול. ומה היו התגובות לזה? קטלו אותנו בכיכר שם, כן, ותראו היה, כי אמרתי לו. פרצנו עוד גדר. ואני כל פעם אומרת לו, אבי, מה שאתה לא 100% שלם איתו, אני לא רוצה.
החוצה. מה שיכול לעורר טריגרים, מה שיכול לעורר... למה? אבל צדקתי, כי זה הגיע ל100,000 באינסטגרם. מה זה מעניין אותי? הנה, אמרת לי, אני לא. אז אותי זה לא מעניין, הנה, אמרת לי רשת, לא מעניין אותך, הרבה יותר... זה לא מעניין אותי. זה נורא, אגב, זה נורא. זה קשה מאוד, כי מה שאת אומרת זה כאילו... את נלחמת פה... לא, כי זה לא הקהל שלי, אני מסבירה את זה כל... אני לא... יש לי את הקהל המאמן שלי, והוא גודל מיום להיות שואלת איך זה גודל, אין יום כמה הודעות, אני מקבלת כל יום. אני מכניס בין 5 ל10 ליום. במקרה הקהל, ואם זה איזושהי תקופה יותר מעניינת, אני אוכל לקבל, יום אחד הוא קיבל 50 הודעות ביום של תצרפי אותי, שמעתי עליה, לא מאיזה המלצה שמישהי הוציאה עם הקישור שלי, אלא מפה לאוזן. הנה, 97,000 אנשי קשר. הראינו את זה, השבוע היינו בפגישה, אז בטח 15 הוא לא האמין, תראי לו, זה מטורף. הכמויות. 97,000 אנשי קשר. אז יש את הקהל המאמן שלי, וזה הקהל שאני אוהבת, זה הקהל שאני רוצה, זה קהל שצופה בי מרצון, ונהנה מהתכנים שלי, ויש לי אחריות כלפיו. אני לא מחפשת להגיע ולכבוש יעדים, יש כאלו שעושים, הנה, שאלת אותי ריאליטי, עושים ריאליטי כי רוצים להגדיל בדרך כלל, המון רוצים לפרוץ. אני לא מחפשת. טוב, כל פרץ כבר, כן, אני פרצתי את מה שחיפשתי. את המגזר. הוא לא בלהיטות, אבל להגדיל. הוא טיפה יותר מעניין אותו, הוא תמיד אומר לי, וואי, הציעו לך את זה, בוא ננסה. אני אומרת, לא. לא, טלוויזיה לא, אמרתי לך, טלוויזיה שלא. אבל לפעמים הוא צודק, הנה, הציעו לי לעשות איזשהו פאנל, עם 3 נשים חזקות מהמגזר הכללי, שזה נטלי דדון, מאיה דגן, לא זוכרת מאוד הייתה שם. אני לא רציתי. אני לא יודעת, אמרתי בשביל מה, ואם זה ייכנס לשיח של חרדי, אני לא רוצה להיות שם, עזוב. אבל גיטי, יש לך פה הזדמנות, יש לך פה עוד משהו לפרוץ, עוד משהו, הוא כל כך דוחף לזה, הוא מאוד מאוד. בדיעבד זה באמת היה מאוד יפה, דיברנו, פאנל מהמם, ומה קרה? קיבלנו הודעות, ביקשנו מהמאזינים. אוקיי. שישאלו שאלות. יפה. אנחנו באנו מוכנים. בבקשה. יאללה, אז הם שואלים, אם אני עכשיו רוצה להתחיל להעלות סטטוסים ולפרסם את העסק שלי, ואני מתביישת להעלות את היום שלי, זה גם יכול לעבור או שזה חייב לבוא ביחד? בטח שכן, יכול לגמרי, יש מלא עסקים סופר מוצלחים, אתה אפילו לא יודע מי עומד מאחוריהם. ממש לא יודע מי עומד מאחוריהם, לא יודע מה האג'נדות שלו, לא יודע מה היום ואיזה קפה הוא מכין ואיזה חינוך שלו לילדים. תרשי לי לחלוק, כן, אנחנו אומנם זוג, אבל דעתנו חלוקות. אני חושב שבשביל להתחבר לקהל, הוא חייב להכיר אותך אישית. אתה חושב שעסק של בגדים חייב להכיר אותו אישית? הוא מדברת על להעלות סטטוסים. לא, היא אמרה פרסום, עסק. היא אמרה, אם אני עכשיו רוצה להתחיל להעלות סטטוסים, לפרסם את העסק שלי, אבל אני מתביישת להעלות את היום שלי. לפרסם את העסק שלה. אז השאלה היא כמה אנשים יראו לנכון לצפות יום-יום בשמלות שיפון או בלרינה שלה. ברור שזה פחות מעניין, אבל עדיין היא יכולה. אבל בשביל למקסם את הסיטואציה, היא חייבת להתחבר ללב של אנשים, ואנשים יכירו אותה אישית. כן, לא, ברור שהוא צודק. ברור, קודם כל הוא צודק כי הוא בעלי, ואני חייבת להגיד שהוא צודק. הרי לא הייתי לו ככה, בבעל שלו צודק. אני לא מוריד שום דבר בעריכה. הוא צודק. ברור שברגע שבן אדם משתף, מביא את עצמו, אז העולם יותר מדבר ויותר מתחבר. אבל, יש לי מלא... נכון, אמר לי, אמרתי, בעל עסק שיש לו סטטוס, הוא מעלה שם את המוצרים שלו, הוא אומר לי, יש לי מחירות מזה. כן, מי שאמר לי, בעלי לא מוכן בשום אופן שאני, יראו אותי, יראו את הפנים שלי, אני אדבר. בסדר גמור, את יכולה בעוד דרכים. שאלה יותר קשה. כן. איך ההורים שלכם קיבלו את זה שאתם שונים מהם בסגנון? וואו, זה פודקאסט שלם. אני אגיד את זה בשלוש משפטים, זה התחיל קשה. היה להם מאוד קשה עם הרעיון הזה, הם לא הבינו למה, כי אנשים מפעם לא מבינים למה לספר, למה לשתף, למה כל דבר. היום, אמא שלו היא... אבל הלכנו, אבל היסוד, זה אי אפשר לעשות כזה דבר בלי הסכמה ויד ביד עם הבעל. זה בלתי אפשרי בלי, ושאנחנו החלטנו שאנחנו יוצאים החוצה, אנחנו באמת... לקח גם זמן איתו, הוא גם לא היה שלם עם זה. כן, בהתחלה, אבל ברגע שהחלטנו שאנחנו בפנים, והולכים על זה all in, היינו שמה ואמרנו לעצמנו, זהו, לא מעניין אותנו אחרים. ולקח זמן, כי גם חברים הרימו גבה, למה היא עושה את זה? איכות חייך? הייתה לנו כתבה בישראל היום, ובאותו שבת חברים עשו לו פרצוף, ואמרו לו דעתם, ואמרתי לו, תקשיב, אני רוצה, כאילו, תמיד כשאומרים לך משהו רע, אתה אומר, אז אני לא אעשה. הוא אומר, תקשיבי, או שאנחנו מחליטים שאת רוצה את זה, ואז את לא יכולה כל היום להקשיב לרעשי רקע, או שאנחנו מחליטים שאנחנו עוזבים, כי הרעשי רקע מפריעים לך, אבל את לא מגשימה את עצמך. וברגע שמעתי, וואלה, יש פה את גיטי, שרואה איזשהו חזון, ורוצה לעשות משהו שהוא הגשמה עצמית, אז היא עושה, ממניחה את הקומונות רקע, מאמינה לאמת האמיתית שלה, האם זה נכון או לא נכון, האם זה בסדר. הולכת עם האמת הזאת. והמוטו שלנו, זה איכות חייך תלויה בגודל הפס שתשים על המחשבות של אחרים. כן, וזה נשמע מאוד קל. זה נשמע מאוד קל, זה עבודה קשה מאוד, אבל זה, ופה קרתה הפריצה. כן, ובסוף היום, כמה שנים אחרי בדיעבד,
היום עם אנשים, רובם, כל מי שנלחם מהרעיון הזה, תומך, ווואו, ועוד אפילו יכול להעביר שיתופים שאנחנו משתפים, אפילו לבקש שנפרסם את העסק שלו, כאילו. והשאלה האחרונה שהם שאלו, גם אני רציתי לשאול את זה, מאיפה כל השמחת חיים שלך הזאת וכל האנרגיה? זה איכות החומר של ישראל. סתם. שאני מוטיבט לקחת, כי זה לא יכול להיות. זה שמחה טבעית. אז אני מודה לקדוש ברוך הוא. זה איזשהו, הנה, זה עוד משהו שהרגשתי תמיד, יש לי אנרגיה מאוד גבוהה. ואני, כל מקום שאני מגיע, אומרים, וואו, נשפט עליי. יצאתי פה עם חיוך כזה, עשית לי. זה זיהיתי בפגישה הראשונה איתה, ולכן סגרתי. תוך 3 ימים. תוך 3 ימים, כן, 3 ימים התארסנו, כן. יום ראשון פגשתי אותו, ביום רביעי הוא כבר אמר לי, את שלי, שלום, נגמר הסיפור. זה עונה לאנשים ששואלים, איך אפשר להתחתן כזה מהר, אז אבל אבל שזה יהיה בקלות, כי זה לא מובן. חייבים להתפלל. גיטי ואברהם או אבי. טל היה מקסים. וואי, היה מקסים. תודה רבה. ואני מייצר על כך שלא למדנו אצלו. כמו שעדיין אפשר, עדיין לא מוכר. עדיין אפשר, אנחנו כבר, איפה נכניס עכשיו לימודים? עם גיטי בן, יש לי נראה לי 100 תלמידות בשיעורים. אבל יש לי מלא עוקבות שהן בוגרות שלך. נכון. ומברכות את הבית ספר. היא כתבה שהיא מגיעה לטל וכתבו לה, שאתה מהמם וכל כך לימודים, וליווית אותה. אני כן רוצה, גיטי, ברשותך, זה לא, אנחנו מדברים ככה פודקאסט סתם באיזה, אבל שכתבה לך עוקבת, שאיכשהו ליווה אותה לאורך כל הזה. אכפת, זה לא מובן מאליו שאתה לומד במקום שאכפת להם, שתצליח, שתעשה עם זה משהו. שתגשים את עצמך, כי זה כל אחד מגיע עם החלום הקטן שלו, ואתה רוצה לעשות אותו... אתה מגשים החלומות. הרי למפעל הפיס של עולם החרדי לתקשורת. אתה יודע מה אני אמרתי להרי למפעל הפיס? בוא, בלי המשחקי כבוד הזה, אני אתקשר אלייך במקום שיתקשר אלייך. מי מתקשר? אני אלייך, אני מתקשר, רק תביא את השחייה. אני מאוד מודה לך. וואי, היה מקסים. תודה רבה לך. מקסים מאוד. תודה רבה, ותודה רבה לכם הצופים שהייתם איתנו. ולמאזינים. תודה.